הרמב״ם כותב שכל התורה כולה היא מלחמה נגד עבודה זרה, אבל היום אין עבודה זרה, לכן אין צורך בזאת התרופה. תשובה א', קושיה ידועה. הריטב"א כתב ספר הזיכרון, בו הוא מתרץ כל הקושיות על מורה נבוכים. הוא אומר שמה שהרמב״ם מסביר על עבודה זרה, זה מה שנקרא הוכחה דרך השלילה. כלומר, יש באדם כוחות נפש מסוימים שאי אפשר להשביטם ולהחזיקם על אפס. אם הם לא מופנים לעבודת השם, אז הם יגיעו בעל כורחם לעבודה זרה. אין וקום. יש לאדם צמאון. הנשמה יש לה צמאון לשם. אם היא לא תגיע לשם, היא תגיע לעבודה זרה. מכאן לדבר השני. זה לא נכון שהיום אין עבודה זרה. יש הרבה מאוד עבודה זרה במזרח הרחוק. ויש נצרות שהיא עבודה זרה מוסווית. יש צד שהעבודה זרה מוסווית זה התקדמות, כי הם מודים שעבודה זרה זה רע. אז הם מסווים את זה באמונת הייחוד, שאומנם יש אדם שהוא אלוהים ואלוהים שהוא אדם, אבל הם מנסים לתרץ את זה בגמגומים שונים, אבל לפחות הם מודים שעבודה זרה זה רע. ויש אומרים, לא, זה יותר גרוע, כי עבודה זרה גלויה יודעים להילחם, עבודה זרה סמויה אפשר לפעול בפח. וגם העבודה הזרה שבמזרח הרחוק, זה לא נכון שהיא לא משפיעה. גם היא למדה את השיטה הזאת, והיא משפיעה בצורה מוסווית. כלומר, במקום לדבר על רוח אלילית שמקיפה את כל היקום וכולו, אז הם משתמשים בלשון מערבית וקוראים לזה אנרגיות. אבל אלה אנרגיות שלא קיימות. אנרגיה זה מושג מדעי, ידוע, ברור, מדיד, מסודר, שאפשר לבדוק על ידי החוקים. אז הם קוראים לאלים שלהם אנרגיה. ויש שיטות גם רפואיות, טיפוליות, מאות ריפוי באנרגיה, ואנרגיה טובה, ואנרגיה רעה, ומעבירים אנרגיות, אנרגיות. כל האנרגיות האלה לא היו ולא נבראו, ואפילו משל לא היו, אלא זה תרגום לשפה אירופאית, לאיזה מין הקרנה אלילית שקיימת בדתות האלה. אז הם חודרים לעולם שלנו בצורה מוסווית, אנרגיות וכו'. זה דבר שני, שעבודה זרה כן קיימת. דבר שלישי, והכי חשוב, יש בעבודה זרה שני דברים. יש עצם הפולחן האלילי,
ויש היסוד הפנים פנימי. היסוד הפנים פנימי של עבודה זרה הוא לתת פורקן לכל יצרי לב אנוש. יותר מלתת פורקן, לקדש כל יצרי לב אנוש. לא רק שמותר, אלא שקדוש. כלומר, באדם יש יצר טוב, יש יצר רע. יצר רע צריך להילחם. יצר טוב צריך לחזק. לא. אין שם יצר טוב, יצר רע. יש יצר לב אנוש, ולכל יצר צריך לתת פורקן. יש לך יצר דריות? מה הבעיה? במקדש האלילי יש נשים בשביל זה, ואיך הן נקראות? קדשות. הן קדשות, אבל למעשה זה זנות. אלא מקדשים את הזנות. יש לך יצרה להרוג? למה לא להרוג? מי אתה רוצה להרוג? את הבן שלי, הוא מעצבן. תהרוג אותו. זה עבודת המולך, זורקים אותו, שורפים אותו, והוא צועק, וזהו. רווח משולש. א', המעצבן הזה לא יעצבן יותר. ב', זה נותן פורקן לאבא. הוא יצבן אותי 10 שנים, פעם אני אצבן אותו, הוא יסרב. ג', הבנים האחרים מעכשיו יתנהגו יפה. במקום סדנה לחינוך מתוך 10 הבנים, שורפים אחד, וכל האחרים יושבים בשקל ויאמרו. כל זה בלי לדבר על... יש גזירה. האלים הם לוקחים קורבנות, הורגים אנשים, כי הם רעים. אז במקום שיהרגו את כל המשפחה, הורגים אחד, נותנים לאלים מיוזמתנו ומצילים את האחרים. אז אם יש לך נטייה יצרד הרעיות, הנה, יצרד השפיכות דמים, הנה, כל יצר שיש לך, יש אל שמאוד שבע רצון שאתה עושה את זה. יש גם קורבנות בני אדם. אתה רוצה להרוג מישהו, קח אותו, תשרוף אותו, וזה משמח את האלים. בהודו היו מקריבים בני אדם, עד שהבריטים אסרו. ואיזה בן אדם מסכים? הלך זר, בלי משפחה, תופסים וכולו. היו שורפים את האלמנות. אישה זה חד פעמי. הבעל מת, שורפים את הגופה, גם שורפים את האלמנה. זה נקרא, לא זוכר, סאטי. הבריטים אסרו, אבל זה עוד קיים עד היום. אבל בממדים נמוכים. יש נשים, זאת אומרת, האישה, היא קופצת לתוך השלהבת, האש, ואז היא נחשבת חשובה. לפעמים דוחפים אותה. אם לא, היא נמצאת בבית אלמנות, לא יודע איך זה נקרא, לא עושה שום דבר כל היום, חוץ מלהתפלל לעילוי נשמת בעלה שמת. אז יותר טוב כבר יקפוץ לתוך האש. ובהודו יש קסטות, מדרגות בחברה, וכל מדרגה מבזה את המדרגה שמתחת. כלומר, יש לך יצר הרע להליב אנשים, לבזות אנשים. הנה, תבזה. הם לא מדברים איתם. אין קשר איתם. כלום. הם לא בני אדם. מדרגה א', ב', ג', ד'.
ובתוך כל קסטה מבזים את הנשים. וזה נחשב טוב. האל הראשי, יש שם בהודו אלפי אלים. האל הראשי, שיבה, רואים אותו. הוא קורס, הוא בקריסה, עם שלוש זוגות ידיים, והוא ערום. מה אתה אוהב להיות ערום? מה הוא ערום? אתה ערום. האל הזה הוא אונס נשים נשואות צנועות. מה הוא אונס הזה? גם אבן הזה. היסוד הראשי של כל האלילות זה עבודת הפאור. ויקבור אותו בגיא מול בית פאור. משה רבינו ההפך מהפאור. מה זה פאור? פאור זה לכלוך, זה צואה. עבודה זרה של הצואה. אדם מטיל צואה לפני הפסל של בעל פאור. יש סיפור בגמרא, הלך יהודי וגוי, גוי, מחמר. אמר הגוי, אני יכול להפסיק פה 5 דקות, כן, מה אתה רוצה? אני רוצה לעבוד את הפאור. בבקשה, תעבוד. עובד, אומר היהודי, אם כבר אני פה, גם אני אעבוד. עשה הצרכיו, לקח מן הצואה, מרח על הפנים של הצלם, פסל, היה שם כומר, אמר, זה מהדרין, זה חומרה, זה יהודי יודע לעשות את זה, שקויה, מידת חסידות כזאת. זה עבודה זרה של הלכלוך. אז ודאי שצר ללכת לשירותים, אבל זה לכלוך. אז למה, רגע, למה צריך ללכת לשירותים? למה אי אפשר פה באמצע? הרי זה טבעי. וגם הצירות זה לא בריא. כן, כן, כן. עזוב, עזוב. ולמה לסגור את הדלת של השירות? למה, למה? זה לכלוך. מה נעשה? האדם, יש בו לכלוך. אז הלכלוך צריך לסלק. ולהוציא, ולשלוח, ואסור לומר דברי תורה, איפה שיש צואה, ובריח צואה, ולא ניקות טוב, וצריך לנקות טוב, זה ההפך. אז זה צואה, הרב קוק אומר, זה בשמונה קבצים. הייתי עובר על יד כנסייה נוצרית, הכל היה נקי, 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 נקי. הרחתי ריח צואה. ריח בית הכיסא. אז יש גילוי עריות זה צואה, ושפיכות דמים זה צואה, ולהעליב זה צואה, כל זה צואה. אז יש העיקרון, עבודה זרה הראשית של הצואה, יש צואה כזאת. והאינטרנט מלא צואה, והסמארטמון מלא צואה, הכל מלא צואה. הספרות והשירה. הראשון שהתחיל בזה, של ספרות מלוכלכת כזאת, במסווה שזה יפה, ספרות מלוכלכת תמיד הייתה. זה הפילוסוף הצרפתי רוסו. שכתב וידויים. כרכים, כרכים, וידויים. נו, יפה מאוד, וידויים. זה מצווה להתוודות. נכון? הוא מספר את כל הלכלוך שלו, אבל הוא לא מוסיף, אשמנו, בגדנו. הוא מתאר את הלכלוך. וזהו. ככה אני. הוא כותב, הוא היה כזה טפיל. היה חי אצל השיר הזה, בארמון הזה, ארמון הזה. היה מאוד מאוד מוכשר, זה לא קשור.
קשור. לכן, היו מזמינים אותו. ראה, כזה לשונית עם יהלומים, גנב. תפסו בחדר. הוא אמר, זה לא אני, זה המשרתת. אמרה, המשרתת לא. מילה שלו, מילה שלנו. זרקו את המשרתת. אמרה, המשרתת, אני לא מקנה בך. אתה פילוסוף גדול ואני בחורה פשוטה. אבל אתה גנב ומאשים אחרים. ומאיפה יודעים את הסיפור הזה? הוא כותב את הסיפור הזה. והוא לא מתבייש. ולפעמים הוא אומר, לא, לא להשים אותי. יש יותר גרועים ממני. ודאי, היו יותר גרועים ממני. וזה תירוץ. וזה מטורף לגמרי. אומרים, לא, צריך פתיחות, צריך שקיפות. לא נכון. למה אתה סוגר דלת השירותים? צריך פתיחות, פתיחות דלת. שקיפות, לא נכון. אבל הלכלוך הנפשי הוא עוד יותר גרוע מהלכלוך הגופני. כי על יחלוך הגוף אני אין מה לעשות. הגוף מייצר. ואסור להתאפק. לא, לא. מי שמתאפק עובר על... לא תשקצו. אבל על יחלוך הנפשי. ודאי שצריך להתאפק. אם אני מתאפק מלומר מה שאני חושב, אני עובר על ולתשקצו. צריך לחסל אותו. על יחלוק הגופני אפשר לחסל. זה יצירות מחלות, צריך להוציא. על יחלוק הגופני, הרוחני, צריך לחסל אותו. זה היסוד הראשי של כל העבודות הזרות. זה עבודת הפאור. הרב קוק מסביר את זה הרבה הרבה פעמים. אדם שבע רצון מעל יחלוק שיש בו. אז הכל מלא לכלוך בחברה המודרנית. סרטים מלוכלכים, ודיבורים מלוכלכים, ולשון הרע, ועיתון מלוכלך, הכל לכלוך נפשי, ועוד מתפארים מזה. הם מטורפים. זה לא מלוכלך. איך אומר הרב קוק בפירושו, אין עולת ראייה. פרקי אבות, קברו של משה רבינו, מול בית פאור. הוא אומר, גם אם אתה תחסה את הלכלוך במחצלות יפות, בשמלות יפות, זה עדיין לכלוך. לכלוך מגעיל. אין טענות. אדם הוא נברא עם יצר טוב, יצר רע. אבל להאדיר את היצר הרע, לא היתר, אלא קידוש היצר הרע, קידוש הלכלוך. זה היסוד של עבודה זרה. אז עבודה זרה לובשת צורה, פושטת צורה. אז זה כמובן לא אומר שמי שמסתכל לכלוך, בסמארטפון, אז הוא עובד עבודה זרה, אז הוא חייב מיטה. לא אמרנו, זה... אנחנו מסבירים שזה אותו יסוד פנימי. המלחמה הזאת, היא לא נגמרה. עד רבה, היא נעשתה יותר גרועה. פעם סיפרתי שבארצות הברית יש אתר ניאוף. הרוצה לנאוף, פונה לשם. זה נקרא אשלי מדיסון. זה שמות של בנות. אני נכנס בעילום שם. אני רוצה, אני בן 40, מנהל חברה. אני רוצה לנאוף עם אישה, בן 30 ו-40, גבוהה, נמוכה, וכן הלאה וכן הלאה. והוא מוצא. והמנהל של האתר, הוא מסביר באנגלית, אני עושה את זה
כדי להציל את הנישואין. מבינים מה שהוא אומר? כי אדם הוא משועמם עם אשתו, אז צריך להתגרש. עכשיו הוא לא מתגרש, הוא נשוי, זה טוב, ילדים, כלכלה, הכל, זה מכובד, ונוסף לכך הוא נוהג. ככה הוא מסביר. אז האתר הזה הגיע לארץ, בגרסה בעברית. כשהגיע לארץ, בימים הראשונים היו מיליון כניסות, מיליון כניסות, ונרשמו 140 אלף. נכנסו פצחנים, הקרים, ואמרו, אם אתם לא סוגרים את האתר, אנחנו משחררים את השמות. כל יום שחררו שם אחד, של אדם חשוב, שכמובן יקריש יקריש, וכמובן רטפו אחריהם, כי אסור לפצוח הקרים. לנאוב זה מותר, אבל לחדור זה. וזה במסווה שזה בסדר. אין חוק במדינת ישראל שאסור לנאוב. אין חוק. מותר לנאוב. מטורפים לגמרי. ולכן, היסוד של עבודה זרה, הלכלוך הוא נמצא, והוא גם מקדשים אותו. זה יפה לנאוב, זה יפה לראות תמונות כאלה. יש סרטים של פריצות, יש סרטים שרוצחים. זה נקרא סרטים כחולים, זה נקרא סרטים שחורים. שחורים. רואים איך רוצחים בן אדם. וזה על אמת. זה לא שחקן. אז איך הוא מסכים? הוא לא מסכים. תופסים אותו, רוצחים אותו. לאט לאט, חותכים לו זה, חותכים לו זה. ואנשים מסתכלים. זה מטורפים. גונבים ילדות קטנות בשביל סרטי פריצות. היה פעם הגירוש של גוש קטיף. אז היה איש אחד אחראי על החורבן. אני הכרתי אותו מהגיל שלי. היינו יחד בקיבוץ. נכנסתי אליו הביתה, אמרתי לו, מה אתה שותף לחורבן הזה? הוא אומר, אם אני לא אעשה, אחרים יעשו, ואני עושה את זה בצורה מתונה. אמרתי לו, ולך אתה יכול לשותף דבר כזה? טוב, דיברתי איתו בידידות, באהבה, דבר על הקירות. אבל פולארד שלח לו מכתב. הוא לא בדינות, הוא לא היה איתו בקיבוץ. הוא אומר לו, תראה, איתי בבית הסוהר יש בן אדם, הוא יושב, הוא עשה סרטים, סרטי תועבה עם הילדה שלו, והרוויח כספים מזה. אמר לילדה שלו, תראה, את צריכה כסף ללמוד באוניברסיטה. עם זה, יהיה כסף ללמוד באוניברסיטה. וראה, ממילא יעשו לך את זה. כל ילדה עושים לה את זה בסוף. ואני עושה את זה בדינות. אז עדיף שאני אעשה מאשר אחרים, וגם זה מכניס כסף ללימודים שלך באוניברסיטה. זה מה שהוא שלח לו פולארד, ואמר, זה מה שאתה. תירוף. אי אפשר וזה בסדר. כל זה טוב, כל זה לגיטימי. ולשון הרע, מלא לשון הרע יש בזה. וגם הילדים יש להם פייסבוק וכל זה, מעליבים אחד את השני, משמיצים, מצלמים אותם בתנוחות מבישות. יש ילדים שהתאבדו בגלל זה. בארץ, בחוץ לארץ, התאבדו. צילמו אותם כך וכך, מתביישים מפני כולם וכולו. זה נורא והיום. זה נקרא... לא, שיימינג זה בזול. זה נקרא בריונות רשת.
או בריונות אינטרנט. זה בריונות. יותר מבריונות, כי הבריון לא יודעים מי הוא. הוא בעילום שם. לפעמים יש גם גניבת, זאת אומרת, אני רוצה ללכלך עליו, אני נכנס בזהות שלו ואומר כל מיני דברים מלוכלכים, כאילו זה הוא, אז חושבים שזה הוא. אחר כך, לך תוכיח שזה לא אתה, הבנתם? מקווה שלא. הקיצור, ולשון הרע, ושקרים, ולכלוך. איך אתם מרשים דבר כזה? איך אתם לא סוגרים אותו? איך אתם בכלל מרשים שיהיה טוקבקים? איך זה דבר כזה? לא, חופש הביטוי, בלה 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 בלה. אז יש סוגים חדשים של לכלוך. אז זה יסוד של עבודה זרה. זה בשם חופש הביטוי. זה חופש הביטוי, לא? זה מדינה חופשית. מה זה חופש הביטוי? לא נכון. אי אפשר חופש הביטוי, תלוי מה האדם אומר. רגע, אתה רוצה חופש ביטוי? אתה עושה בסדר. כמו שאסור לראות סרטים של תועבה של עריות, אותו דבר גם אסור לראות סרטים של אנשים שמתפללים בכנסייה, או אנשים שמתנהגים באלימות, כי זה עבודה זרה גילויות ושפיכות דמים. זה דומה, בוודאי. ודאי, יש מלא סרטים אלימים. זה לפני אינטרנט. אנחנו יודעים שכמות הצפייה בסרטים אלימים, יש בזה הקבלה לכמות אלימות. רק יש מחלוקת בין החוקרים. חקיר. האם בגלל שאני מסתכל סרטים אלימים, אני אלים? או בגלל שאני אלים, אני מסתכל סרטים אלימים. הבנתם את החקיר? תשובה, זה טריפה וזה נבלה, וזה דבר, מה אכפת לי? זה יכול, זה החקירה. אז זה, כל זה עבודת הפאור. אבל מייפים את זה, ויפה. אז הרמב״ם הוא יודע מה שהוא אומר. הוא יודע בדיוק מה שהוא אומר. הוא מסר את הנפש. הוא אומר, אין ספר. עבודה זרה, הוא קורא לזה צבא. כי זאת הייתה עבודה זרה המפורסמת אז, אבל זה כולל כל סוגי עבודה זרה. אין ספר צבא שמתורגם לערבית שלא קראתי. קרא את כל הלכלוכים האלה. והספרים האלה שהוא מצטט, הם קיימים. יש לנו היום ספרים, עבודה זרה ממש. לא יודע, אבות לחמו וזה. אבל הספרים האלה, יש ספרים. קיימים, יודעים, אפשר למצוא את כל הספרים האלה שהרמב״ם מצטט. וזה גועל נפש. והוא אומר, הנה, זה עזר לי להבין כמה דברים. או להסביר כמה דברים. הרמב״ם לא צריך את זה כדי להניח תפילין, כמובן. אבל עזר לו. אז כשהתשובה הראשונה אמרנו, הוכחה דרך השלילה. התשוקה של האדם אל העליון, אי אפשר לחבוט אותה על ידי אתאיזם. לא תיתן לו ריבונו של עולם, הוא יחפש עבודה זרה. אנשים בנוער נוסע להודו. למה? כי יש לו צמאון רוחני, אבל יש תורה. לא, תורה לא, אז הוא מחפש שם להרוות צמאון רוחני. הוא לא נוסע דווקא לאמריקה להרוויח כסף, צמאון רוחני. ב' אמרנו, יש עבודה זרה היום. עבודה זרה ממש, לא עבודה זרה של הכסף וזה, לא תעשה לך אלוהי כסף ואלוהי זהב. יש נצרות, שזה רק 2 מיליארד אנשים. אגב, גם הנצרות היא בנויה על ניאוף של האל. האל נאף עם אישה נשואה, ומזה נולד אותו האיש.
הרמב״ם כותב, איגרת תימן. לא, מה שקוראים לו ממזר, הוא לא ממזר, כי הנואף היה גוי. וגוי שנאף עם אישה נשואה יהודיה, הילד לא ממזר, בגלל שזרמת סוסים זרמתם וכולו. ומה שאנחנו קוראים לו ממזר, אומר הרמב״ם, ככה כנראה קראו באותה תקופה הממזר, זה להפליג בחרפתו. אז ברור שזה לא האל, זה איזה גוי. בגמרא כתוב, בועל סטדה, בועל פנדירה. בעל סטדה, הבעל הרשמי קראו לו סטדה, הבועל קראו לו פנדירה. זה גוי, הפנדירה הזה. בצל אשכנזים קראו לאותו האיש יושקה, ישו, יושקה, ביידיש, פונדריק, הבן של פנדירה, יושקה פונדריק, וכזה סימפטי יידיש, יושקה פונדריק, בסדר. אבל הם אומרים שזה האל, זה מטורפים, מטורפים. גם רומא, יש גם סיפור כזה. הייתה זאב, זאב, זאבה, הזאבה נכנסה להיריון, מזה נולדו רומוס ורומולוס, שיזו את רומא. גם סיפור של ניאוף. אז אם אצל הנוצרים, אם האל נואף, מה הוא נואף? מה פתה נואף? אל תגיד לגוי שהאל, לנוצרי שהאל שלו נואף, ייתן לך מכות רצח. אבל מה? זה מה שהוא עשה. הקיצור, זה לא, הוא לא עשה, זה בן אדם שקראו לו פנדירה, אבל נגיד, לפי מה שאמרתי. אז יש עובדי עבודה זרה. וגימל, הנטייה, העלהה, הקידוש של הנטיות השפלות, המלוכלכות של האדם, זה עדיין קיים. הסירחון הזה. והתורה, אבל זה לא לומר עבודה זרה נעלמה, זה לא נכון. זה כל, זה מוזיקה אלימה, זה מוזיקה אלימה. המוזיקה האלימה היא באה מהכושים מאפריקה, שהם היו עובדי עבודה זרה. הם הגיעו לאמריקה, הרגילו למוזיקה הקצבית הזאת. אז בהתחלה זה רק המון העם שעסק בזה באמריקה, אבל האצולה זלזלה, ובסוף גם האצולה, ג'אז וכל התוצאות שלו, וניו אורליאנס ואסיד וכולו, זה מוזיקה פראית. שכחתי את כל השמות של הדברים, זומבה וכן הלאה. כל זה בא מעבודה זרה אלילית. של הקושי, שהגיעו לאמריקה. יאמר לזכותו של הרב שלמה קרליבך, אומרים עליו, הוא לא הוציא רוק מן הפה. גם מוזיקת רוק, לא הוציא רוק מן הפה. האישות שלו שנויה במחלוקת, אבל זה נכון. זה לא פראי, המנגינות שלו. מה זה פראות במוזיקה, ובספרות, ולכלוך, זה נורא ביום. אבל אנשים רגילים, אז הם לא שמים לב שזה פריצות, זה ניבול פה, זה כל מה שאתה רוצה. ספר מסילת ישרים, איזה תקיפות, הוא מדבר על ניבול פה. הלוואי והניבול פה שהוא מדבר עליו. זה מה שיש היום. או, הלוואי. פי מיליון יותר גרוע. הניבול פה, כמה וזה. הקיצור. היסוד הזה של הפאור הוא עדיין קיים. והתורה זה הפך. טהרה, נקיות, טוב.